ילדים אוהבים לשחק, לרוץ ולהשתולל, ולא תמיד יודעים להיזהר. על מנת לשמור על הילדים, יש לשים לב למשטחים רכים שיספגו וירקחו נפילות וחבטות. שלום לגיא שר, מנהל פשוט ירוק. שלום, שלום. אז בוא תיתן לנו ככה, איזה סוגי משטחים יש ומה ההבדל ביניהם? שם אנחנו מדברים על משטחים שנמצאים בגני משחקים, בגני שעשועים. המשטח הכי נפוץ עד לפני כמה שנים היה חול הים. כולנו זוכרים הילדות, מגלשות, נדנדות, מתקני משחק שבתחתיתם יש חול ים. הם זוכרים ולא מתגעגעים. בדיוק. היום כבר יש משטחים חדישים יותר וטכנולוגיים יותר, שלאחרונה פיתחנו מוצר שיראה בעין שלא מבינה כדשא סינתטי, משטח ירוק, אדום, צבעוני כזה או אחר, של דשא סינתטי. רק שהדשא מותקן על גבי משטח אלסטי, שאנחנו בשפה המקצועית קוראים לו גרין פליי, שוקפד וכן הלאה, הוא בא ברובעים שונים, בהתאם לגובה הנפילה שיכול, שעלול לקרות ממתקן כזה או אחר, ובצורה הזאת הוא בולם נפילה כמעט בלימה מוחלטת. אם חס וחלילה ילד נופל ממתקן, אפילו אם הוא נופל לא עלינו על הראש, הוא יכול בסבירות מאוד מאוד גבוהה לצאת ללא פגע. יש היום משטח שמתאים לכל אזור? יש משטח שמתאים לגובה מתקן, זאת אומרת יש מתקנים, מתקני קפיץ של פעוטות שהם בגובה של 60 סנטימטר, עד מגלשות או פירמידות טיפוס חבלים של 3.5-4 מטרים גובה. לפי גובה המתקן אנחנו מתאימים את גובה המשטח מתחת לדשא הסינתטית, אובי המשטח יותר נכון, מתחת לדשא הסינתטי, כדי לבלום את הנפילה מהגובה המקסימלי שיהיה לנו ליפול ממנו. כן, גיא, כמו שאתה יודע, לכל דבר יש בלאי. יש מכשור שעושה את העבודה, בודק את טיב המשטחים, את הבלאי שלהם? נכון, וזה מה שבאמת חדשני יותר במוצר החדש, בגרין פליי, עם הדשא הסינתטי, שהעמידות שלו היא הרבה יותר עמידה מכל הפתרונות שהיו עד עכשיו. ואנחנו מוכיחים את זה ובודקים את זה על ידי בדיקה שמדמה לא עלינו ראש של ילד, ראש אדם נקרא לו, שמקבל חוותה. זה מעין מתקן שקשור אליו כדור בגובה משתנה בהתאם לעוצמת הנפילה או לעובי המשטח, ואנחנו מפילים את אותו כדור מגבהים שונים, שהוא יודע לחשב את עוצמת המכה שהכדור הזה מקבל מהמשטח האלסטי, ועל פי הנתונים שמשודרים לנו מהכדור אל תוך נוסחאות מחשב, אנחנו מחשבים האם המשטח מספק את התוצאה הרצויה ואכן מונע את הבולם את המכה. טוב, אז היום בטוח יותר בגני המשחקים. גיא שר, מנהל פשוט ירוק, אנחנו רוצים להודות לך. תודה רבה. תודה.